תגיד, בא לך לנסות לגלגל על הגפן? לא רוצה להרוס לך את האצבעות של הגיטרה, מיקי, אבל אתה יודע, לא עליי. אני אתן לך לגלגל. אז אני אתן לך לנגן, הכל בסדר. שנה טובה, חג שמח. שנה טובה, חג שמח, בריאות. ותודה לך שאתה באת להתארח כאן. תודה שהזמנת אותי, ואני חייב לשאול אותך מה זה הדי. הידי, הידי זה אחד מגיבורי המלך דוד, בספר שמואל, יחד עם איתי, גיטאי, ריבאי. אבל זה פה דוד המלך, אתה אומר? זה פה דוד המלך חי, מה שנקרא, אנחנו דקה וחצי מחרבת קייפה. אז אנחנו יושבים על אדמה שהיא... כן, תראה, אנחנו מגדלים פה ענבים, בין גתות עתיקות, ובין הענבים שהיו מכאן, ויינות מכאן יוצאו כל הדרך לרומי. עצם העניין שאתה שר ואני מבשל, השלם גדול מסכום חלקיו. וזה קצת ראש השנה עבורי, מכיוון שראש השנה הזה שאנחנו חוגגים עכשיו, בניגוד לראשי שנים בעבר שהיו בניסן, באביב. בניסן, באביב. אנחנו חוגגים בתחילת הסתיו, רגע לפני שהכל קמל, וכשכל הקוצים כבר מציבים, השנה שלנו מתחילה, וצריך הרבה אמונה. צריך הרבה אמונה בסתיו, ואני ביקשתי לך הפעם לשיר שיר לא שגרתי, אני יודע שאתה לא מרבה להופיע איתו. נכון. השיר הוא נקרא שלום, וכתב אותו... אלתרמן, מילים אלתרמן, לחן שלי, ושיר שנכתב נדמה לי ב-34 או משהו כזה. שיר של תקווה, של שלום, של זמירות חב"ד והכיכר. בסתיו. בסתיו, כן. קשה מאוד להלחין משוררים כאלה, קשה מאוד להוציא... אני מתחבר לביאליק, לאלתרמן, לאה גולדברג, חלפי. יש לי את החוצפה לקחת את השירים האלה ולהוסיף להם רובד של מוזיקה, אבל למזלי אנשים אוהבים את השירים האלו, אז... שאף אחד לא יכול לדמיין היום את הכניסיני או את יושבה לחלון בלי הלחן. אז מיקי, את השנה הזו, בטח בעקבות השנה או כמעט שנתיים שקדמו לה, אני אומר כבר עכשיו, שנראה לי שעם הסעודה שלנו והניגון שלנו, לפחות השנה התחילה טוב. חג שמח, שנה טובה. שנה טובה. טוב, ברוך בואך למטבח. אני לא יודע אם אתה מרגיש פה בנוח. אני בסדר, אני עוד לא התרגלתי, אבל בסדר, אני מסתכל על המצרכים שאתה שם פה, ובוטנים וזה, ומכל זה אתה תבשל? מכל זה. הכל ייכנס לנו לתבנית. וזה שולחן נגרים. זה שולחן נגרים. כל הכבוד. אתה מבשל קצת, או בכלל לא. אני מבשל קצת, אבל ליד אשתי אני לא... מיכל מבשל יותר טוב. יותר טוב זאת לא המילה. אתה יודע, כאשר יש אומן שמלווה את פסקול החיים שלך מלידתך, אז אתה חושב שאתה מכיר אותו. אלא מאי? שהמרחק בין יושבה לחלון ובין טלי טלי... יש פערים. יש פערים. טלי טלי יצא באלבום... טלי טלי יצא באלבום שנקרא כשחלמתי על הבית, וזה אלבום שעשיתי מחווה להוריי, שגדלתי בבית עם 4 תרבויות, תרבות ישראלית, תרבות לדינו, טורקית, כי הוריי באו מטורקיה לישראל, ונשדידנית, שאבא שלי במקור הוא ממוצא נשדידן, הוא דובר ארמית, משהו כזה. אז האלבום הזה, כשחלמתי על הבית, היה מבחינתי האלבום שגילה לי אותך. כיוון שעד כשחלמתי על הבית, אמרתי, כן, זה המוזיקה העברית שגדלנו עליה. אז פעם קוראים לזה אריק, פעם קוראים לזה מיקי, פעם קוראים לזה שלום, אבל... נכון. ופתאום הבאת את הבית הזה, וראש השנה הוא גם הזמן שאנחנו חוזרים לבית. כן. בחרתי להכין לך מאכל, נאמר בהשראה של המורשת הנשדידנית, אבל לקחתי את זה גם לכיוון הלדינו וגם לכיוון טורקיה. אנחנו נכין היום עלי גפן ממולאים, באורז שנוסיף לו עלי ורדים ופרחי לבנדר, הרבה שום כמובן, ועגבניות קצוצות ובצל ופלפל חריף, אבל את כולו נבשל ביוגורט. אתה מבשל את זה ביוגורט, מה שנקרא דולמה. דולמה, הנשדידנים שופכים את היוגורט הקר מעל. נכון, אבא שלי היה שופך את היוגורט הקר על הדולמה החמה. ובסוף? בסוף הוא שם חמה. ותמיד הוא היה אומר לאמא שלי, תביא קצת חמה, זה שופך על זה. אז הבאתי לנו חמה לשפוך על זה חמה, אנחנו נוסיף גם פטה בפנים. ובסוף אני גם מכין לנו סלט
בלקני, לדינו היא יהודי נהדר של חצילים שרופים, פלפלים שרופים, שום, ואנחנו ככה ניקח את הדולמה ונניח ליד זה את הסלט, ונברך על שנה חדשה, שתהיה גם שנה ישנה, שתהיה גם שנה של הבית, שתהיה שנה של הילדות, שלא נשכח את זה. שנה עם מסורת. איפה גדלת? אני גדלתי בשכונת שפירא. אבי ואמי עלו לישראל מטורקיה. בטורקיה אבא שלי בעצם גדל מגיל 2 פחות או יותר, למד שם בבית ספר. הוא דיבר, איזו שפה דיברו בבית שלו? אז דיברו ארמית וטורקית. עכשיו, ארמית, שהוא היה בטורקיה. ארמית זה הסיפור של הנשדידנים, נכון? נשדידנים, כן. נשדידן בארמית זה האנשים שלנו. זה אנשים שלנו. נש זה איש ודידן זה שלנו. אוקיי. מה זה? זה פקעות של ורדים. אתה שם ורדים. שאני אשמח אם אתה עכשיו פשוט תפורר לנו קצת פקעות של ורדים פנימה. תפורר כמה וכמה. ואני אגב אפורר לנו פרחים של לבנדר. אני מאוד אוהב שיש בצומת למאכלים כאלה. אז הסבתא הנשדידנית... הסבתא דיברה נשדידנית ודיברה טורקית. ואתה מדבר טורקית? אני לא מדבר טורקית, אני הלכתי ללמוד טורקית באופן מיוחד. למדתי בשביל להבין מה זה, כי אמא שלי כל הזמן הייתה צועקת, רואה את האיש עם העגלה, מביא ירקות, היא הייתה צועקת לו בחצ'בן, גל, בחצ'בן. כשלמדתי טורקית, הבנתי שבחצ'בן זה גנן. ובטורקית, כשאתה אומר לירקן, קורא לו ירקן, אתה קורא לו בעצם גנן. ואז הייתה מדברת אותו בלדינו, והייתה מדברת אותו בעברית. בכמה משפטים היא הייתה מדברת ב3 שפות, אתה מבין? זה מדהים כל מה שאתה מספר, כי אם הייתי מכיר אותך עד כשחלמתי על הבית, הייתי חושב שגדלת בקיבוץ כנרת. כל מה שעשיתי זה ניגנתי באסים להקת הצ'רצ'ילים, וכל הראש שלי היה בעניין של רוק'נ'רול. תעבור לטימין. מה לעשות עם זה? רק לפרק את העלים ככה, אני הולך נגד הכיוון. אתה נותן לי עבודה פה. אני הייתי מופיע, ואני כבר מופיע משנת 77. עזבתי את הפרק הזה שהופעתי עם אריק איינשטיין בסלט, פירקתי את החבילה הזאת, ואז יונתן גפן הציע לי להשתתף במופע שלה עם מכתבים למערכת. הוא אמר לי, אני רוצה שתשיר שיר אמרתי לו, אבל אני לא שר. הוא אמר לי, אז תתחיל. זו הייתה הפעם הראשונה במכתבים למערכת? כן. כתבנו את אבא סיפור ביחד, הוא כתב מילים, אני מוזיקה, אתה ממש פיסטוק טורקי. ברור שאני מביא לך פיסטוק טורקי. עד שאתה בא אליי, אני לא מביא לך פיסטוק טורקי. גדול. חיים רומנו, הגיטריסט, כשאנחנו הכרנו, אני הייתי בן 15.5, משהו כזה, הייתי בא אליו הביתה, בורח מהעבודה. זה מדהים, כשהייתי שומע את הצ'רצ'ילים, היו נראים לי זקנים, אתה היית בן 15, כן, נו. אמא שלו הייתה מחביאה פיסטוק חלבי בארון. ואני תמיד אני ידעתי שיש שם איפה זה נמצא. הייתי בא ולוקח את זה. לא הרגשתי בכלל שאני, אתה יודע, בעניין של לשיר או משהו כזה, או זמר. זה היה מין תהליך. כן. ואז אמרתי, בואו נעשה ניסיון, כי גם עכשיו סיימנו את אדם וחבל, מה אני עושה עכשיו וזה. מכיוון שקורין עלה להצטרפה למופע, אז הפך לי להיות צמד, שמופיע עם 2 גיטרות, וככה הופענו בארץ. אריק, עשינו את חמוש במשקפיים, והמשכתי הלאה, ועשיתי מין הרכב כזה קטן של להקת רוק. אני מקווה שאתם מבינים מה המשמעות של כל ההיסטוריה חולפת פה ביעף בין המחבטות. בין הסכינים עברנו בין קורין ליונתן גפן לאריק איינשטיין, ותכף אנחנו בטורקיה. זה הסושי הטורקי. נו, אפשר לקרוא לזה כך. ואז הכרתי זמרת בשם זלדה באג'אן, שהגיעה לארץ. זמרת טורקיה. הייתי בהופעה שלה בקרקוב. הנה, אתה רואה. היא מופיעה הרבה בעולם. היא מדהימה. היא הסזריה אבורה של טורקיה. היא זמרת גדולה. ענקית, כן. בא לי הרעיון הזה לעשות מחווה להוריי, לאסוף את השירים שחלקם גדלתי עליהם בבית, חלקם היא הקליטה לי. היה לי כבוד לא רק לעבוד איתה, לשיר איתה. ויצא האלבום הזה, ונהיה פתאום, אתה יודע, אלבום, כמו שאתה אומר, הכרת אותי דרך האלבום בצורה אחרת. ואיך הגיבו לסיפור הזה שפתאום מהרוק'נ'רול, מהצ'רצ'ילים, מאיינשטיין, עברת לטלי טלי זה הייתה הפתעה גדולה לכולם. אני חושב שכולם שמחו מזה, כולם נהנו מזה, כולם אהבו את זה. הרגשת שקהל חדש לגמרי הגיע אליך? וזה גרם לי בעצם להכיר בזהות שלי, המוזיקלית, ובתרבויות המוזיקליות שעליהן גדלתי. אבא שלי לא זמר, אבל הוא כל כך אהב לשיר, ואמא שלי הייתה מצטרפת אליו, והאחיות וכולם, והיינו שרים ביחד. הם התגעגעו? הוא לא שר מגעגועים לטורקיה, הוא שר מגעגועים לשירים שהוא אוהב. כן. כל המוזיקה שהוא היה שר בבית כנסת, וכל הסלוניקאים לידי, אני גדלתי ליד בית כנסת סלוניקאי,
זה מוזיקה טורקית יוונית, אתה לא יכול לברוח מזה. אבל אתה, תראה, אני מאלץ אותך חזרה למקום הזה, כי אתה אומר, אתה לא יכול לברוח מזה. אני מבין לגמרי איך חזרת, אבל אני שואל איפה היית 30 שנה? הייתי פה ברוק'נ'רול. ואתה עדיין ברוק'נ'רול. אתה עדיין אוהב אותו. אני רוקיסט בנשמה שלי, אבל אני התרככתי ואני התבגרתי, והתובנות שלי הן שונות. ברגע שהתחלתי לשיר, חיפשתי לא רק את הקול שלי, מה אני רוצה להגיד חיפשתי. אתה יודע, אני לא זמר ששר כל דבר. אני רק שר את השירים שאני כותב. אז זו שאלה מעניינת, אגב, של האם כל עוד הלחנת, הרגשת בנוח להלחין עבור אחרים? לא עבור אחרים, רק עבור אחד. רק עבור אריק? רוב הלחנים שהלחנתי זה עבור אריק. להוציא את הקול שלו מהמוח שלי, לקח לי הרבה מאוד שנים. תשמע, הפרק עם אריק הוא פרק מסופר ומדובר, אבל הפרק הנשדידני-טורקי שלך... מי יודע על זה? והוא מרתק אותי. אני רוצה לחזור אליו רגע. כי בראש השנה, אני מודה הוא לא חג שבתור ילד ריגש אותי. כן. אתה יודע, אנחנו אוהבים את חנוכה, אנחנו אוהבים את פסח, יש חג אחד באמצע החורף, שהוא החג שמתחיל האביב, זה חנוכה, ויש את פסח, ראש השנה הוא סתיו, הוא 10 ימים לפני יום כיפור, אתה כבר בחשבון נפש שלך, אבל אני חושב שכשהתבגרתי, אצלי זה הילדים עשו את זה, שפתאום לראש השנה היה משמעות. היה בו איזשהו איסוף, התאספות. לא, אי אפשר לבטל את זה. זה ראש השנה, זה רצון של כולם ותקווה של כולם, תמיד לשנה חדשה יותר, טובה יותר ובריאה יותר. זה גם מה שאלתרמן כותב בשיר, נכון? כן, הוא מתייחס לזה. חב"ד בסתיו. זמירות חב"ד, כן. הוא אומר, התקופה הזו של הסתיו היא זמן טוב לבקשות האלה, לשלום, לתפילות. כן, משום מה. יש איזה משהו, כן, כנראה באוויר. תגיד, בא לך לנסות לגלגל עלי גפן? לא רוצה להרוס לך את האצבעות של הגיטרה, מיקי, אבל אתה יודע, לא עליי. אני אתן לך לגלגל. אז אני אתן לך לנגן, הכל בסדר. אז הדבר הזה ייכנס לתנור 190-200 מעלות, 25 דקות, עד שאתה תשאיר לנו, זה יצא מן התנור, ושנינו נאכל את זה. אני כבר יש לי... אני אשים לך את החמאה שאתה אוהב מלמעלה. וואלה. אני אקצוץ לנו בינתיים גם את החצילים והפלפלים, ואכין לנו סלט קטן ליד. זה דבר כזה שנים לא אכלתי. הלוואי שזה יחזיר לך משהו בשנים האלה. זה מחזיר כבר ככה, אני אסתכל. אני רואה את אבא שלי בפנים. פנסים נעים ברוח, סתיו נואם זמירות חב"ד, בכיכר תוסס ויכוח בין הנגד והבעד. איך אפשר שלא לרתוח? איך אפשר לישון דומם? השלום הומה במוח, השלום מרתיח דם. הכיכר אוזנה אוטמת, אך לשווא לא עת לחלום. שין שורקת לא עולמת, מם נואמת לשלום. מתייבבת רוח עוני, פנסים נעים כיכר, עיצבון גדול בטוני, מתנפח בכיכר. צבע מתערבל בצבע, דיפלומט ודיפלומט. תל אביב תהיה ז'נבה, לשתן סיסמה אחת.
בעניינים נושענו, כל נושא נדוש נכבד, וחשבתי כבר כי אנו נרגע לאט לאט, ואפשר יהיה בנחת עין לעצום בליל, אך פתאום כשד משחת השלום על ישראל. צבע מתערבל בצבע, דיפלומט בדיפלומט, תל אביב תהיה ז'נבה, לשתן סיסמה אחת. וואו, וואו, נהנה, אני שם לך איזו שורה כזאת, שעולה גפן. אתה תשים לך ליד מהסלט, וכמו שאתה אוהב, טיפה בריאות מלמעלה. כן, כן, זה תמיד אבא שלי היה מבקש את זה. איך הולך? החזרת אותי הביתה. זה אשכרה מחזיר אותי שנים אחורנית. אתה בטח טורקי במקור או משהו, או נשדידן או משהו כזה. כולנו בולגרים. ניקי. שנה כבר טובה. שנה טובה. תודה רבה לך על תודה רבה השיחה שערכת ועל אותי השיר. ושהשנה יבוא שלום.